זה גיל שעכשיו תחליה על שם. עוד הרבה הרגשות אחרות שקשה להתמודד. אף אחד לא במקום שלו. נכון. כן, כל אחד יש למקום שלו. אבל לא ספק התחושה של נקרא הכאב שלך. הוא שלך, במקום. בחוסר שייכות, זה כל הכאבים הכי גדולים שיש לאדם. זה כל הכאבים הכי גדולים שיש לאדם. אבל איך אתה קורא לזה? אבל לא ספק התחושה של נקרא הכאב שלך. הוא שלך, במקום. בחוסר שייכות, זה כל הכאבים הכי גדולים שיש לאדם. עמית, גג הבקשה לחדר האח הגדול. שלום עמית. שלום האח הגדול. אתה יודע איפה אתה? כן, אני בבית האח הגדול. ואתה יודע מי אני? מה אמרתי, האח הגדול. וואלה איש, האח הגדול הבא אותך לבר המזרח. מזל טוב לבר המזרח שלך, שתחיה הרבה שנים ותהיה שמח. שכל לך במתנות תחיה אושר ואושר בריאות ויושר ושתישאר חמוד כמו שאתה. תודה רבה האח הגדול. האח הגדול נותן לך יום שלם בבית האח הגדול. מזל טוב לעמית. תודה רבה האח הגדול ותודה רבה גם לך האח הקטן. עמית, איך אתה מרגיש שם בבית האח הגדול? אבל משעה כל הלאה, כולם קשקשים, אין מחשב, אין טלוויזיה. עמית, אתה רוצה לעזור בבית האח הגדול? בטח, אני אשמח לעבור לערוץ אחר. יש לנו משימה בשבילך. מה לא? יש 3 מועמדים להדחה. ואתה תחליט את מי להשאיר בבית האח הגדול. סגרנו, אני אחליט. עמית, להתראות מהאח הגדול.